שלום לכולם, ערב טוב לכולם, תודה שבאתם. לכבוד הוא לי להיות פה, קוראים לי אמיר אליאסקו, אני שותף במשרד שיפולת. לפני שאנחנו מתחילים ביצירת המופת הזאת, רציתי באמת להגיד כמה דברים על הדברים שליאור דיבר עליהם. המצב המשפטי במדינת ישראל עד שנה שעברה, היה שאם מישהו מכם היה רוצה להשקיע בסטארט-אפ, כדאי מאוד שהוא יענה להגדרה של משקיע מיוחס או qualified investor, כזה שיש תקנות ניירות ערך שקובעות כמה מיליוני שקלים צריכים שיהיה לכם פנויים, כמה מאות אלפי שקלים צריכים שיהיה לכם הכנסה, על מנת שתוכלו להשקיע בסטארט-אפ. איך זה עבד? על סטארט-אפים, על חברות במדינת ישראל, יש איזושהי הגבלה שאומרת שאם אתה לוקח כסף מיותר מ-35 ישראלים, שהם לא ישראלים מיוחסים שעונים להגדרות של יש לי X מיליוני שקלים פנויים בבנק, אז מותר לך לקחת מ-35 אנשים כאלה בכל תקופה של 12 חודשים, כי אם אתה לוקח מה-36, עברת על חוקי ניירות ערך, כי היית צריך לפרסם תשקיף, כי פנית לציבור. לשאלה של מתי הצעתי לציבור, המחוקק הישראלי ענה 35. 35 בכל 12 חודש, כן. זה לא השתנה ב-99 כשהפכו את החברה הפרטית לכל משהו לא ציבורי, ואז כל הסיפור הזה 35 בעצם נהיה? לא. אתה חוק ניירות ערך, סעיף 14 או 15, עדיין קובע את אותו דבר. מה שהשתנה, ולכן חברות לא בדיוק ססו ושמחו לנצל את ה-35 תקנים האלה ולגייס כסף מאנשים שהם לא בעלי ממון או אנג'לים, מעבר לפרנדס אנד פמילי הראשונים. כי זה, אתה אף אחד לא רוצה להגיע למצב שאתה צריך לעשות תשקיף, כי זה פרויקט מאוד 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 רציני וגדול. במגמה להנגיש יותר לציבור הישראלי את האפשרות להשקיע, אנחנו בתור סטארט-אפ ניישן, דווקא לנו לא היה אפשרות להשקיע בחברות שלנו, וזה השמור למתי מעט. המחוקק הישראלי פתח איזשהו פתח, שבו הוא החליט לשמור על הציבור מכיוון אחר. הוא אמר, אני הולך ואני הולך לנסות לוודא שאף אחד מכם לא שורף את כל חסכונות חייו בקזינו הזה שהוא הסטארט-אפ ניישן. אני הולך לשים עליכם, על כל אחד ואחד מכם, מגבלה כמותית של כמה כסף מותר לכם לשרוף בקזינו בשנה, אם אתם לא עונים להגדרות של משקיע מיוחס, ובוא נניח שזה 10,000 שקל, יש דרכים שזה יהיה יותר, אם יש משקיע שמוביל סיבוב ודברים כאלה, אבל בלי להיכנס לזה, כל אחד ואחד מאיתנו במדינת ישראל יכול להשקיע עד 10,000 שקל בשנה, באיזה חברות שבא לו, ובלבד שזה מרוכז דרך מישהו שקיבל רישיון מהרשות לניירות ערך, כדי שאותו מישהו יוכל לבדוק בין השאר שאף אחד לא מבזבז את חסכונות חייו באותה פלטפורמה. זה הרישיון שמדינת ישראל הפכה לזמין בשנת 2018. רישיון שבהם אנשים שרוצים להפעיל פלטפורמה ושלהנגיש אותה לחברות ומיזמים, מי שנכנס דרך הפלטפורמה הזאת יכול לפנות לכל הציבור במדינת ישראל, וכל אחד מאיתנו כציבור יכול להשקיע עד 10,000 שקל בשנה, בסך הכל, לא בכל מיזם, ולחזק את זה איך שהוא רוצה. זה לא מוגבל לטכנולוגיה, זה יכול להיות במסעדות וכיוצא בזה. במאמר מוסגר, היו כמה גופים שקמו על זה. היי סנטר היא הגוף הראשון שהוא מסגרת עירונית שהרים דבר כזה לדעתי בעולם. זה לדעתי גם ראוי לציון וגם ראוי לשבח, כי בניגוד לשאר המסגרות שהקימו, מסגרות של רכזי הצעה בעולם וגם האחרים שמנסים להתחיל עם זה בארץ, היי סנטר עושה את זה באמת משיקולים של לפתח את חיפה ואת הצפון. זה לא שיש פה איזשהו בעל מניות שמחפש לעשות פה ממון על הדבר הזה. הכסף הוא קודש להמשך פיתוח והמשך יצירת סביבה בצפון, ואנחנו לא רק מברכים על זה, אלא לכבוד הוא לנו להיות חלק בזה. אז זה, רציתי לסיים את זה. אם יש שאלות, אני אשמח לעבור להרצאה שלי. זהו? אוקיי. כמה מילים על ההרצאה. אל תצפו להרבה תוכן משפטי פר אקסלנס. היכולות המשפטיות, אני חושב שמציתי בחלק הראשון שדיברנו על הרישיונות רכז הצעה. המצגת הזאת זה באיזשהו מקום סיכום של טיפים מעניינים שרלוונטיים לאיפה שאני חושב שאתם יושבים, חברות צעירות או יזמים שמנסים לחשוב על לגייס הון ויחסי משקיעים. זה טיפים ואנקדוטות מ-20 שנה האחרונות שלי בתחום הזה. אני לא יודע אם אתם רואים את הסדרה סוץ. מישהו מכם רואה את הסדרה סוץ? כן, לא, כן. חבר'ה, דרך אגב, זה שיחה אינטראקטיבית, תרגישו חופשי, בלי להרים יד, ליצוק דברים, לדבר, לשתף בחוויות שלכם, אני רוצה לצאת מפה עם יותר סיפורים ממה שבאתי. אז תרגישו חופשי, זה מאוד ישראלי. אני יכול להגביר את הקול של עצמי. אולי זה יעזור.
מנופפים לי משליטה הטכנית שלו. אבל אני מבטיח לנסות להגביר את הקול שלי. סליחה? אני לא יודע. אני מניח שמתקציב עירייה, אבל שוב, אני לא יודע. אז עכשיו, בוא נעבור לסיפור ההרצאה שלי. מי מכם ראה את הסדרה סוץ? המון פעמים שואלים אותי אנשים שמכירים את זה, אומרים, תגיד, זה באמת ככה? והתשובה היא כן ולא. לא, לא, זה לא כזה פשוט. התשובה היא, יש חלקים שמאוד מזכירים את סוץ. הבעיה היחידה זה יחס הזמן. כי אתה צריך לבלות בערך שנה במקצוע האמיתי כדי לצבור סיפור ל-10 דקות ראשונות של סוץ. הבעיה זה שבסוץ שמראים לך את הדברים המגניבים ואז עושים איזה פוטו-מונטאז' של חבורה של אנשים שיושבים מול ספרים אל תוך הלילה עם מוזיקה על הרקע ו-next thing you know זה בוקר, זה 99% מהזמן. ה-1% הנותר זה הסיפורים, והם די אמיתיים, ואני הולך לנסות לשתף חלק מהם ולנסות להפיק מכם מהם לקחים יחד איתכם. עכשיו, בגלל שאני כן עורך דין, צריך להגיד כמה מילים בתור qualifiers. אתם יודעים מה זה qualifiers? זה כל המקומות שבהם אני נסוג, אני מסייג את דבריי, אני חשוב לי בתור עורך דין להגיד דברים. בדיוק, ה-small print. וגם על זה יש שקופית וסיפורים. אז חשוב לי להגיד, אני לא מתכוון לא להביע פה איזושהי עמדה, לא פוליטית, לא חברתית ולא אחרת. אני חס וחלילה לא מתכוון לפגוע באף אחד. האירועים, השמות והאנשים שונו. הסיפורים הוקצנו למטרות הומוריסטיות וכדי שיהיה לי יותר נוח לספר אותם, ובגדול אל תאשים אותי על שום דבר שאני אומר. אוקיי? תודה רבה. ולהבין בדיחות. אם נאשים אותך, אני צריך לשלם. טוב, לא, אתם... בנימה אופטימית זאת נצלול פנימה. כמו שאמרתי, מטרות ההצעה זה פחות לתת לכם איזשהם כלים משפטיים, אלא ניסיתי לרכז, אני עורך דין כבר בערך 20 שנה. כל הקריירה המקצועית שלי אני מתעסק במה שאתם עושים, במה שאנחנו פה. 16 שנה זה היה בישראל, 4 ומשהו שנים זה היה בארצות הברית, במשרד ניו יורקי, אז יצא לי לראות את הצחוקים משני הצדדים של האוקיינוס, יש גם על זה קצת התייחסות בהמשך. אני ניסיתי לרכז כמה אנקדוטות שיעבירו לכם את הזמן בצחוק, ולהפיק מהם לקחים של מה אני הייתי אומר ליזם שחשוב לעשות, בפרט בהיבטים של גיוס הון וקטעים משפטיים. ועוברים הלאה. המצגת הזאת כוללת בה פחות מ-100 מילים, ויש לזה סיבה, והיא תופץ אחר כך לכולם. ככה. אני מתחיל במקום שהוא לדעתי הכי קרוב לבית, שזה יחסי יזמים. בדרך כלל שמתחילים מיזם חדש לא עושים את זה לבד, זה החריג ולא הכלל, הכלל זה ששותפים יצאו לדרך, ועל זה יש לי להגיד כמה דברים. זה אחד המקומות הכי רגישים בסטארט-אפ, היחסים בין שותפים, ואני בתור עורך דין, אני כשאנשים באים אליי המטרה שלי זה לנסות להסדיר את היחסים ביניהם, אז אני תמיד צריך לדאוג לא לשאול יותר מדי שאלות בעייתיות, כי לפעמים אני שואל יותר מדי שאלות בעייתיות ואנשים מתחילים לחשוב על השאלות הבעייתיות ורבים על תיאוריה, כמו הסכם ממון שמביא, בדיוק זה הדוגמה. עכשיו, אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה ככה, כמו שאתם לא מתחתנים עם בחורה, או עם בחור, סליחה, אני מדבר בלשון זכר, או מה שזה לא יהיה, להט"ב וכו', כמו שאתם לא מתחתנים על ההסכם ממון, ואתם לא מנהלים שיחות ביום הראשון של מה אם, גם חברה זה לא תמיד המקום לסגור פינות עד 100%, כי יש שאלות שעדיף לא לשאול. לי היה פעם שני זוג יזמים שאיכשהו החזיקו מעמד ביחד שנה, ואז אחרי שנה אחד שאל את השני, תגיד, אתה באמת רוצה אותי פה? מהניסיון, זה לא שאלה שאתה שואל אם אתה, אלא אם כן אתה 1000% בטוח מה התשובה. הוא ישב וחשב ואמר, אתה יודע מה, בעצם לא. סיפור אמיתי, ואז אתה יודע, לך תפריד. מה שאני מנסה להגיד זה ככה, אתם צריכים, זה נכון שהכל משפטי, זה נכון שצריך חוזים, וכולנו יהודים, ואיפה שאני לא אזרוק פה אבן, יש למישהו מכם עורך דין במעגל הראשון, או שהוא בעצמו עורך דין. We get it. אבל אתם פה להקים ביזנס, מיזם. אתם לא פה כדי לעשות הסדר ממון מאוד מאוד חכם עם השותף שלכם. אתם לא פה לפתור את כל הבעיות של המציאות מול השותף. אתם פה למצוא איזושהי מסגרת של תיאום ציפיות. התשובה הכי מגניבה שקיבל, אחד הדברים שאנחנו תמיד מדברים עם יזמים, אנחנו מסבירים להם שאחד הדברים הראשונים שצריך לעשות זה תיאום ציפיות הדדי. אני בתור עורך דין לא אכפת לי אם אתם עושים את זה בכתב או בעל פה. אני למעשה מעדיף שתעשו את זה בעל פה ותסתדרו ביניכם מאשר שתיכנסו לחוזה כתוב.
אבל יש יתרונות גם לחוזה כתוב, אבל עיקר, לב הדבר, זה תאום ציפיות. מה קורה אם אחד מאיתנו מחליט מחר שהוא עולה להודו ונוסע לשנה? מה השני עושה? מה, אם אתה מזדכה על חלק ממה שקיבלת? על כמה אתה מזדכה? שאלות כאלה. התשובה הכי הכי מעניינת לדברים האלה שקיבלתי היה מצמד יזמים שהיו ארסים גדולים מאוד, שבאתי והסברתי להם, חבר'ה, אתם צריכים לעשות תאום ציפיות ביניכם, מה קורה אם אחד מכם פורש מהעסק מחר? הוא מזדכה על חלק מהמניות, הוא מזדכה על חצי מהמניות, הוא כבר הרוויח, וזה, ישבו וזה, ואז אחד מהם פונה אליי, אומר לי, אתה יכול לכתוב שאם אחד מאיתנו מת, השני מקבל את המניות שלו? אמרתי לו, כן, אפשר, הוא אומר, תכתוב, אם הוא פורש, זה מגיע אליי. אז יש כל מיני דרכים, אני לא ממליץ לכם ללכת לצד הזה של הספקטרום, אבל לא להתעסק בדוקטורט על יחסי יזמים. מהניסיון שלי אמפירית, אני רואה 50 כאלה בשנה, 20 שנה, 1,000 כאלה. מי שמתעסק בהסכם ממון טוב והסדר היחסים עם היזם שלו, לא בטוח שיש לו מספיק אנרגיה להרים סטארט-אפ, כי זה פול טיים ג'וב בפני עצמו. תחתכו, תרגישו בנוח עם היזם שלכם, אל תעשו משפטיזציה יתר על המידה של יחסי יזמים. במאמר מוסגר, זה לא אמור להיות קטע פרסומי, אבל במאמר מוסגר, רק שתבינו, אני כעורך דין שמלווה סטארט-אפים, אני לא רוצה להתעסק בהסכמי יזמים שלכם. לא על זה אני מתפרנס, לא על זה אני רוצה לקבל כסף. אני רוצה שתלחצו ידיים ותאמינו אחד בשני, זה מבחינתי אידיאלי. אני מקבל את זה שלא, ואנחנו גם יכולים לעזור לכם לפתור את זה, אבל שתבינו שזה לא סימן להתענות של המיזם, שכל היום היזמים עושים מסע ומתן אחד עם השני. אוקיי? וכן, כן, לא. מבחינה מיסויית חשוב להדגיש שההסדרים שאתם עושים אחד עם השני צריכים להיות ברורים ושקופים, ושהקטעים של להחזיר מניות ולהזדקות מניות לחברה, אם מישהו מכם או אחד מהיזמים עוזב לפני הזמן, הם דברים שיש להם פוטנציאל לבעיות מיסויות. כי הניסיון לקשור כמה זמן אתה נשאר בחברה לכמה המניות נשאר לך, נתפס בידי רשויות המס כמשהו שצובע את אותם החזקות כמשהו שדומה למשכורת. אז תסגרו ביניכם משהו, ואז תבדקו את זה עם עורך דין או יועץ מס, ולא להתעסק בזה, עדיף להתעסק בסטארט-אפ. יש, ראיתי לאורך השנים המון אנשים שעשו את זה במסגרת של זוגות, של בני זוג שהם יזמים, זה עובד. זה למרבה ההפתעה, בעל ואישה, בעל ובעל, לא משנה, זה עובד כזוגות יזמים, אמפירית. מה שאף פעם לא ראיתי עוד עובד, ואני עדיין מחכה לראות, זה רומנטיקה בין יזמים. כי זה קורה, ואז היה מיזם נכשל בשלב זה או אחר. אז קחו את זה בתור טיפ ממני, זה סתם אובזרבציה, אני לא נכנס לפסיכולוגיה. בעל ואישה ראיתי מחזיקים יזמים, או בני זוג קבועים. האנשים שבחצי הדרך במיזם התחילו עם זה, כנראה כמות הסטרס שהיה צריך גם להחזיק יחסים, גם להחזיק מיזם וגם את היחסים ביניהם, זה פיזור יותר מדי דליל של האנרגיה שלכם. שאלות או שאני יכול לעבור הלאה? כן? לא? אני אקח את זה בתור כן. מעולה, שם החברה ומטרותיה. זה למקרה שלא הבנתם, זה דוגמה לטפל, לא לעיקר. Who gives a shit? סליחה, pardon my French. אני הצגתי באזור שנת 2002 חברה שקראו לה, אני חושב שכבר יש על זה התיישנות, 2002, קראו לה Look at the Baby. זו הייתה חברה עם טכנולוגיה מזהירה, פורצת דרך, שבגדול הטכנולוגיה הייתה, אנחנו ניקח את הצלום של האבא, אנחנו ניקח את הצלום של האמא, אנחנו נמשמס אותם ביחד, נעשה את זה על סקל של תינוק, ונראה לך איך סביר להניח שהתינוק שלך יראה. פה איזשהו קשר גנטי, וזה כזה פיצ'ר של פוטושופ פלוס. ב-2002 אנשים עפו על זה. 8 מיליון דולר גייסה החברה הזאת. אתם נשמע לכם, 8 מיליון דולר. מה שהחברה הראשונה, החברה הזאת בילתה בערך את ה-18 חודשים הראשונים לקיומה, זה בדיוני מטה בין ארבעת המייסדים, איך יקראו לה? כי שוב, לא היה שם הרבה טכנולוגיה כבר לפתח, וגייסו, אבל אני הייתי בדיונים עשרות רבות של שעות, ואנחנו, אתה יודע, אתה מביא זמן עורך דין, אתה משלם לו, למה אתה מביא עורך דין דברים כאלה? החברה הזאת עברה שמות שהיו look at the baby, see the baby, meet the baby, watch the baby, וכל וריאציה אפשרית, זה מה שאני זוכר off the top of my head, מאות שעות אדם הלכו על זה. חבר'ה, יש דברים שלא צריך להתעסק איתם, ואני לוקח את זה בכוונה בתור הקצנה, אבל כשאתם קרובים לצלחת, פחות רואים את זה. זה פחות מעניין העיצוב הגרפי, כי לפני שזה יצא לשוק, יבוא מישהו עם דעה יותר משלכם ויעשה. זה לא מעניין המותג שלכם כרגע, כשאתם יזמים, אולי יום אחד תצמחו ותהיו הסוויש של נייקי, אבל כיום
לזכור גרפיקאית, לריב בין הפאונדרס ימים ולילות ולנסות למצוא השם הנכון, המותג הנכון, הצבע והגוון הנכון לאתר אינטרנט, יש לכם דברים יותר טובים לעשות מזה. בסדר? ואם זה רלוונטי, תזכרו שאמיר אמר מתישהו משהו כזה, תזכרו בסיד הבייבי. גם לגיטימי, אבל זה צריך להיות... לא, זה לא צריך להשקיע בזה הרבה, אבל הנראות והמקצועיות, תעזוב את השם של החברה דווקא, איך הדברים נראים כלפי חוץ, זה מאוד מאוד משפיע פסיכולוגית על המשקיעים. 1000%. אם זה לא היה חשוב, לא היו מתעסקים בזה, רק... זה, תחשוב על זה לעומת הטכנולוגיה עצמה, או על לדבר עם לקוחות, או על זה, יש, גם יש איקס שעות ביום, זה הכל, אתה פשוט, אחד הבעיות שלכם כיזם, זה שאתם בלדעתי, יש לכם חצי מהזמן ביום שאתם רוצים, לעשות את כל הדברים שאתם רוצים, וזה אם אתם אופטימי. אתם צריכים להיות יעילים, אז אני סך הכל מנסה להגיד לכם, ברשימת יעילות הזאת, יש לך ברירה מלעבוד טכנולוגיה, ולפתח משהו, ולדבר עם עוד משקיע, או לעצב את החוויית משתמש, בשלבים הראשונים יותר חשוב המנוע מאשר העיצוב של הבפנים, של המסביב. כן, כן, תרגישו חופשי, חבר'ה. בלי המומטיה, זה עדיף. וכיף. מבחינת שם החברה, אם אתה מגיש איזשהו שם, אז רשם החברות בודק את זה מול המאגר שלו, ואם יש איזשהו חשש שזה מטעה, אז הוא אומר לך, אי אפשר. ואז הדרך שאנחנו עושים את זה, אנחנו מדביקים אחד משלוש תוויות אחרי. איך קוראים לך? ניק. ניק. אז אתה רוצה שחברה שקוראים לה ניק. שם בודק, אומר, תפוס או יש חשש להטעיה. אז אתה פותח חברה שקוראים לה ניק טכנולוגיות, ניק טכנולוגיות 2019, ניק החזקות ווידג'טים מגניבים. אתה מוסיף מילים. עכשיו, זה חסר כל משמעות, כי זה משנה רק למסמכים המשפטיים ולתיק במס הכנסה. אין שום קשר בין זה למה אתה שם על המוצר, באתר אינטרנט, ואתה יכול להחליף את זה בכל עת, לעבור את התהליך הזה שוב. אין בו עלויות, אין פה כלום. אז אל תתעסקו בזה. אם כבר תבחרו שם למוצר, תחשבו אם אתם רוצים עליו טריידמרק, ובאופן כללי, מהניסיון שלי, עד שלא גייסתם כמה מיליוני דולרים ויש לכם מחירות בהיקפים משמעותיים, אתם בגדול מנחשים עם עצמכם מה השוק ירצה. זה יפה, זה תהליך טוב, חבל לבזבז על זה יותר מדי זמן. תבנו מוצר טוב, זה יותר חשוב מהמיתוג. כן, וגם אז, אם כבר אז לחשוב על טריידמרק, השם של החברה חוץ ממני, זה מעניין בדיוק כמו החטפי שלה, מבחינתי. זה לא קשור. Less is more. שזה מסביר דרך אגב למה צחקתי קודם כשאמרתי שאני אפיץ את המצגת, כי אני אפיץ את המצגת, אבל הקפדתי לכתוב את המצגת ברעיון של less is more. זה פילוסופיה שהיא מאוד מאוד נכונה עם משקיעים. משקיעים זה כמו דייטים קצת, בגלל זה אני כל הזמן הולך לעולם הזה. עכשיו, יש לך תמיד ברירה, אתה תמיד יכול לא להגיד הרבה ושאנשים יחשדו שאתה טיפש, או שאתה יכול להגיד הרבה ואנשים ידעו בוודאות שאתה טיפש. אז זה מה שאני אומר לעצמי, לא חס וחלילה מישהו מכם. אם בדיוק, אם גנץ עבד לו יופי עד שהוא פתח את הפה. חס וחלילה, לא שום דעה פוליטית, אבל אובזרבציה, אחוזי תמיכה הכי גבוהים היו כשהוא עוד לא דיבר. זה טבע האדם באיזשהו מקום. קנלים משקיעים, משקיעים, מי מכם מכיר את הסרטונים של שפיגלר הקריש ביוטיוב? די, זה חור מטורף, הנה, אני רואה אחד מהקהל. זה חור מטורף בהשכלה. חבר'ה, אתם מגיעים הביתה, או אפילו בהפסקה, או אם יש ממש ממש משעמם לו אחר עכשיו, תכתבו ביוטיוב שפיגלר הקריש על גיוס מהון סיכון. קודם כל זה קורא מצחוק, ואחרי שמסיימים את הקריאה מצחוק, מגלים ש-90% מזה זה גם נכון. סיליקון ואלי. זה כמו סיליקון ואלי, אבל בגרסה של 5 דקות מערכון סטנדאפ מגניב ששווה לראות. למה less is more? כי אתם יכולים להגיד בדיוק את הדבר הנכון שהמשקיע שלכם לא רוצה לשמוע. כי אתם יכולים להרוס את הרושם שעשיתם. כי אתם יכולים לתת איזושהי מוצר שמורה מוצא חן בעיניו, או טכנולוגיה שמוצאת חן בעיניו, אבל לקחת את זה לכיוון שלא מדבר אליו. less is more. יש בעולם, אני אקח את זה לעולם עורכי הדין, יש משרד בעורכי דין בארצות הברית שנקרא ליפטון וכתל. מישהו שמע עליו? קרא ליפטון אוכל, תזכרו בתי. זה מעניין שהרבה אנשים לא שמעו עליו, כי זה המשרד הכי טוב בעולם. נקודה. או לפחות כך הוא מציג את עצמו, ויש קונצנזוס די רחב לגבי זה. זה משרד כזה של בעלי מלאכה, אומנים, לא המון המון עורכי דין, שכל עסקה, כמה שלא תהיה הכי גדולה שבעולם, מטופלת רק על ידי שני אנשים. ג'די ופדואן, שותף ועורך דין שכיר, עובדים מול צוותים של 50, 100, 150 איש במשרדים אחרים, אבל הם עובדים רק הם. זה ידוע בתור תו תקן של אחד המשרדים הכי טובים בעולם.
אם תיכנסו לראות את האתר אינטרנט שלהם, עכשיו הוא קצת השתנה, אבל עד לפני שנה, שנתיים, אם הייתם נכנסים לראות את האתר אינטרנט שלהם, אתם יודעים מה אתם רואים? ודרך אגב, משרדי אינטרנט, אתרי אינטרנט של משרדי עורכי דין הם מתוקתקים ומעוצבים ולוגו ומיתוג ושם. לא, לא, לא. יש, שוב, אתה יודע, בוא. אבל הגדולים יש להם זה. המשרד הזה, שהוא בקונצנזוס די רחב, המשרד הטוב בעולם, היה לו אתר אינטרנט שלא היה בו טיפת גרפיקה שחור לבן עם פונט טיימס ניו רומן 12. שבו היה כתוב את השם של המשרד ואת השמות של השותפים ואולי כמה מילים בטובתם. אפס גרפיקה, אפס ייצור, אפילו לא פרונט. תחשבו איזו אמירה מטורפת זה לשוק. כאילו אנחנו, we're the best, אנחנו לא צריכים לפרסם. עכשיו אני לא אומר שקל to pull it off בתור סטארט-אפ, אבל הרעיון הזה של ה-less is more הוא נכון כמעט בכל דבר שאתם תעשו מול משקיעים. תשאירו את עצמכם טיפה מסתוריים שהם ירצו יותר. תשאירו להם לחבר את הנקודות ולקפוץ לחלון, תמיד להכיל בכפית. תשאירו פרטים שלא סיפרתם, תזרקו דברים לאוויר שהם לא תמיד עד הסוף. זה less is more. אחד, במשרד שאני עבדתי בו בארצות הברית, היה, לפני שהוציאו חוזים, היה איזשהו תהליך שנקרא less is more, שבו הצוות שעבד עליו היה יושב על החוזה, והיו יושבים באמת אדום, עם עותקים קשיחים, והיינו מנסים להוריד. כל מה שאפשר, אם אתה מוריד את המשפט הזה, האם עדיין המסמך הוא נכון. ואחרי שאתה עושה את התהליך הזה כמו שצריך עם אנשים, עם קנאת סופרים שכל אחד נסה להיות חכם ולהראות, הנה גם את זה אפשר להוריד, כי המשפט הבא אומר את אותו דבר, אתה מגלה ש-75% ממה שאתה אומר או רוצה להגיד, כבר אמרת וזיקקת. זה בפרט נכון למשקיעים, כי תבינו, משקיעים לא חייבים לכם כלום. משקיעים זה קלאסי דייט ראשון. אתם צריכים לבוא להם בטוב. אתם צריכים לעשות להם גוד טיים, זה צריך להדליק אותם וצריך להיות כיף. אם אתם תאכילו אותם בפרטים טכניים שמשעממים אותם, זה לא בית ספר, לא יהיה להם מבחן על זה. הם יעזבו את זה ויעברו לדבר הבא שמגניב אותם. אחד הדרכים הבטוחות לשעמם אנשים, זה לתת להם מלא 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 מידע, מלא פרטים, שקפים עם מלא מלא נתונים ומצגות ארוכות. שזה דרך אגב מסביר את המצגת שלי. הדבר האחרון שרשמתי לעצמי להציג בהקשר less is more, זה את המושג של עייפות החומר במסע ומתן ועייפות החומר ביחסי משקיעים. תשמעו, נמאס. אתה יכול לשלוח לבן אדם טיוטה של הסכם, הוא חוזר, אתם מדברים על זה, אתם עושים את זה עוד פעם. אם זה קורה פעם שלישית וצפונה, האנשים מתחיל להימאס. זה לא שהבן אדם עכשיו קונה דירה ובא לו להתחום על כל תחום. תבינו שהמשקיעים, במיוחד המשקיעים של ה-early stage, הם לא אנשים שיש להם סבלנות. הם לא אנשים שזה מעניין אותם. אתה לא יכול למתוח בשיטת הסלאמי את השיחות האלה. אם אתה מגיע למצב שאתה מדבר עם המשקיעים, שאתה כבר יש דיל על השולחן, ואתה מדבר עם המשקיעים שלך, ואתה מדבר 3 ו-4 פעמים, ואתם מנסים לסגור חוזה וזה לא עובד, אתם מסכנים את זה שהמשקיע הזה יימאס לו, והוא יעבור למישהו שבא לו יותר בטוב. יש מושג שנקרא עייפות החומר, תשלטו ברצון שלכם לעשות מסע ומתן, ובהחלט תשלטו באורחי הדין שלכם ומותני השירותים שלכם, כדי שהתהליך יהיה תכליתי. זה לא רק עניין של זמן, זה עניין של כמה איטרציות יש לך מול הצד השני. אתם לא יכולים, גם אם גילית משהו וגם אם יש עוד נקודה, יש, ואנשים אומרים, אז יש לי עוד נקודה, אז אני אעלה את זה ונדבר גם על זה. חבר'ה, זה גובה מחיר. זה גובה מחיר בתנאים, זה גובה מחיר בנכונות של הבן אדם לשמוע אתכם, ותזכרו את הדבר הכי חשוב. המשקיע הזה שאתם עכשיו עושים איתו מסע ומתן, מחר הולך לשבת איתכם בחברה. לא משנה באיזה תפקיד, אם הוא מבקר מדי פעם לראות מה העניינים, או אם יושב בבורד, או אם יושב לכם על הורידים. אתם לא יכולים להתחיל בתור נודניקים. זה לא בריא. אנחנו נמאיס את עצמנו על המשקיעים, ונגיע למקומות לא טובים. אז תהיו מאוד מאוד רגישים למושג של עייפות החומר, כי אתם חייבים לספק חוויה שהיא גוד טיים למשקיעים, כי כמוכם יש עוד הרבה שעל הנייר מושכים בשלב ראשון, מיזם וכיוצא בזה. כמה שאתם מתקדמים, אתם יכולים להבדיל את עצמכם מהאחרים ומהתחרות, וזה נראה אחרת, אבל בשלב של כמה מיליונים זה כבר, קודם כל זה כבר אחרת, יש כבר זהות מובהקת ולהבדיל, וגם אז, אתה בליגה, מזל טוב, אתה בליגת העל, ובליגת העל יש איתך עוד 30 קבוצות.
ומישהו ששם בך כסף שהוא מישהו סדרתי יכול לשים במישהו שבא לו טוב ולא עושה לו עייפות החומר, או יכול להיות במישהו שלא. עכשיו, כל מה שאני מדבר, כולנו באנו פה לביזנס. אם זה אתה, פייסבוק הבא, אז אנשים יספגו את עייפות החומר כדי לעמוד בתור לשים אצלך כסף. אבל רוב החברות איפשהו באמצע. רוב החברות בדרך כלל יש לך שניים, שלושה מועמדים לקרן או למשקיעה. השניים, שלושה מועמדים האלה הם ראויים ויפים. ואני ראיתי החלטות של נופלות על בונה, לא בא לי על הנודניק ההוא. חבל להגיע לשם. חבל על זה לסכן את הכסף, כי יש פה המון המון עניין אישי. בוודאי, אני אפילו מברך. לא ניהלתי מסע ומתן משקיעים, אבל מסע ומתן אחרים. אני ממליץ לא לתת לעורכי דין לנהל מסע ומתן מול הצד השני, ואת מה שמסכמים להעביר לעורכי דין לנסח ביניהם. צריך, אני אדבר על זה, יש לי גם שקופית על זה בקטנה. אני אגיד לך, לא, כאילו, אני מסכים עם מה שאתה אומר, אני חושב שיש מקומות שצריך לחדד את זה. אני חושב ש... יש מקומות במיוחד בעולמות שלנו שיש דברים שהם שלובים. נגיד, אף פעם אל תשלח את העובדים שלך לדבר עם הצד השני על ולואציה. כי זה הבייבי שלך וזה הקלה שלך, ואם אתה לא יודע לחתוך ולואציה, מה העורך דין יעזור? כן, כשאתה מדבר על המבנה של איך בדיוק תהיה השקעה ואיזה מניות יהיו ודברים כאלה, זה דברים שאם אתה לא רוצה לתת לעורך דין שלך להוביל, שזה לגיטימי, תתייעץ איתו לפני. כמה שזה יותר מובהק, מסחרי ומספרים ושב מה שבע מה כמה, אל תיתנו לעורכי דין. כמה שזה יותר עניינים של מסגרות או עניינים שבהם אתם רוצים לדעת מה הסטנדרט בשוק, מה מקובל, כמה אחוזים, זה פשוט התייעצו קודם. אז אני מסכים ככלל עם מה שאתה אומר, פשוט במסורה, כי אני המון פעמים מגיע למצב שבו מישהו סגר לי דיל שהוא לא רק המספרים, אלא הוא גם הסכים לתנאים של המשקיע, שאני בתור עורך דין הייתי אומר לו, תקשיב, זה עושקים אותך, לא כדאי לך להסכים לזה, כתנאים משפטיים. זה מה שניסיתי למנוע. יש איזה כללי אצבע של ערך החברה, מול השקעה, ואז כמה אחוזים יקבלו לחברה? כמה שאתה יכול להוציא. זה באמת, אני יכול להגיד לך מה עשתה. יש, אני יכול להפנות אותך ככה. בקטע פרגמטי והומוריסטי התשובה היא כמה שאתה יכול להוציא. בקטע פחות פרגמטי יש מחקרים, המשרד שלנו שיבולת מוציא סקר שנתי על תנאי גיוס ההון בסיכום בשנה שעברה על גיוסי ההון בסיד, גם בישראל ויחד עם משרד אמריקאי שיושב בסיליקון ואלי בהשוואה לתנאים המקבילים בסיליקון ואלי. הוא נגיש דרך האתר של המשרד שלנו ואתה מוזמן להסתכל עליו. זה ייתן לך בול פארק על האמפיריקה. של סטטיסטיקה, של סיבובים וכמה בדרך כלל מקובל, ומשקיעים, אתה יודע, כשהם לא יודעים משהו אחר, הם ילכו לסטטיסטיקה של זה מה שאנחנו יודעים כמקובל, אבל זה אישי. שיבולת. אבל זה נורא נורא אינדיבידואלי ופר חברה. ראיתי חברות עם ולואציות גבוהות, חברות עם ולואציות נמוכות. תן לך את הסטנדרט בשוק לסיבובי A ולסיבובי C, אבל קשה נורא למקם אותך על העקומת גאוס של זה. לא רלוונטי, כאילו, זה לא משנה. אתה גם סיבוב סיד אפילו, כן? כי כסף מדען לא מדלל. כנל. אז זה גם החלטה שלך. זאת אומרת, אם אתה סבור שהצלחת לבנות מספיק ולואציה בכסף מדען ובהורייזון 2020, ועכשיו יש לך חברה בוולואציה של 10 מיליון דולר, אתה יודע, מה זה משנה איך אתה קורא לסיבוב, זה כבר לא יהיה סיבוב סיד. פרגמטית כמה ולואציות הצלחת לבנות, וכמה אנשים מוכנים, באיזה ולואציה אנשים מוכנים לקנות את מה שבנית. הקרת הסביבה בה אתה רוצה לפעול. אני בקריירה שלי הייתי מעורב בקנייה ומחירה של שני מועדוני כדורגל שונים במדינת ישראל. אני לא הולך לנקוב בשמות, כי אתם תבינו, תקשיבו לסיפור, אתם תבינו למה. במועדון כדורגל הראשון שהייתי מעורב, היינו שם חדר ישיבות כזה, כמו שאתם רואים בסרטים, והיה עורך דין מצד אחד, מצד שלנו, אנחנו היינו הקונים, והיה עורך דין מצד השני, שזה היה המוכר, והיה את הקונה, והיה את המוכר, וכולנו עשינו שם מסע ומתן כמה ימים רצוף, כדי לסגור את התנאים של מכירת המועדון כדורגל. ואז בערך ביום השלישי, באמצע יום הישיבות, נכנסים, לא, נפתח את הדלת של חדר הישיבות, ונכנסים פנימה חבורה שלא הייתה מבאשת את משפחת סופרנוס.
איזה אחד כזה יותר קטן שניכר בו שהוא המנהיג, ומאחוריו איזה שלושה מקררים תעשייתיים. נכנסים פנימה, כולנו משתאים, חבר'ה, זה משרד עורכי דין, אנחנו באמצע ישיבה, איזה אחד החבר'ה אמר, אחד המקררים הסביר לו בעדינות שזה לא הרגע להפריע להם, ואז הם התיישבו שם, ואז כולנו בהשתאות, מה אתם מחפשים פה, ואז הם הסבירו, חבר'ה, מועדוני כדורגל בישראל לא עוברים ידיים בלי ברכת הארגון המקומי שמפקח עליהם, יש מה שנקרא closing condition, צריך, זה כמו המדען הראשי, אתם רוצים להחליף בעלות, צריך לשלם, צריך לקבל אישור, זה עולה לוועדה, אז אתם מקבלים אישור ואם אתם משלמים, אז אפשר לעבור. ואם לא, אז יש להם כנסות קצת יותר חמורים מהמדען הראשי. זה היה החשיפה הראשונה שלי לעניין הזה, זה היה מאוד מאוד משעשע, הפסקנו את הישיבה, הלכו החוצה עכשיו, בקטעים האלה עורכי הדין הם שפנים גדולים, ברחנו כל עוד נפשנו בנו, אבל הם סגרו מה שהם סגרו, והיה ברכת דרך, והיה כנראה, אני לא יודע, אבל אני מנחש, הסדירו את כל העניינים, כי בדרך קסם, אחרי זה חזרו לשולחן הישיבות אחרי יום וחצי, ואמרו, הכל סודר, אפשר להמשיך בעסקה, ואכן סידרו את העסקה. בערך 15 שנה אחר כך, הגעתי למצב שהייתי מעורב בעוד עסקה, עם שמישהו אחר רצה גם כן לרכוש מועדון כדורגל. אבל אחר כבר הייתי חכם, עכשיו כבר ידעתי, אמרתי לו, תגיד, עם המדען סגרת? הוא אומר לי, איזה מדען? אמרתי לו, יש מדען. אמר לי, איך אני מגיע? אמרתי לו, תדאגו, הם יגיעו אליך. רק כך בחשבון שזה רציני, שלא, אני לא צוחק איתך. אומר, לא, אני לא יודע על מה אתה מדבר. בא אליי אחרי שבועיים, אמר, תשאל, באמת יש כזה דבר. אז הלקח שאני מנסה לספר לכם באמצעות האנקדוטה הזאת, זה חשוב מאוד שתכירו את הסביבה שבה אתם רוצים לפעול. אם אתם הולכים לקנות מועדון כדורגל, תשלמו למדען ותקבלו אישור מדען קודם מהמדען המקומי הרלוונטי. מסתבר, אני בטוח שזה כבר לא ככה, וזה הכל אנקדוטות וזה, אבל זה. אם אתם הולכים לעבוד בסביבות אחרות, נורא נורא חשוב שתבינו את תרבות העבודה בוורטיקל שבו אתם עובדים. אתן לכם דוגמאות. ההתנהלות בעולם הסופטוור וההתנהלות בעולם מדעי החיים הן שונות לחלוטין. עולם מדעי החיים מצד אחד נתפס כהרבה יותר אגרסיבי בקטעים מסוימים, מצד שני נתפס כהרבה יותר אלגנטי בקטעים אחרים. למשל, מאוד לא מקובל לעשות ליטיגציית פטנטים וטרולים בפטנטים של מדעי החיים, כי אתה זה שמעכב את התרופה לסרטן. לעומת זאת, בטכנולוגיה של טלפונים של אפל, טובים את כל העולם, לממים את זה, הכל כסף. יש תרבויות עבודה שמתלוות לסביבות עבודה. יש משקיעים מסוימים שמתנהגים באופן מסוים, יש שווקים מסוימים באופן מסוים. מאוד חשוב שתעשו שיעורי בית על הכיוון שאתם הולכים אליו. אתם, אין לכם מושג עד כמה להבין את תרבות העבודה בשוק הספציפי שלכם, רלוונטית לכם. תעשו שיעורי בית, תסתכלו בגוגל, תעשו קצת שאילתות, תלכו לפורומים, תמצאו אנשים שמכירים את זה, זה סופר קריטי. אני בכוונה לקחתי את זה להקצנה במודל של הכדורגל. תרבות העבודה, תרבות המחירות, תרבות הפיתוח, האינטראקציות בין הגופים, לכל ורטיקל יש תרבות די מובהקת משלו. יש כאלה שהם מאוד מאוד שיתופיים, יש כאלה שהם הרבה פחות, יש כאלה שהם מאוד אגרסיביים, יש כאלה שהם לא. יש כאלה שבהם יש שיקולים רלוונטיים מסוימים שאתה צריך להכיר, ויש כאלה שזה פחות רלוונטי. אני פה מדבר ברמת הכללה מאוד מאוד גבוהה, כי בסך הכל אני לא יודע באיזה תחום כל אחד ואחד מכם, אבל לכל אחד מכם בוודאות זה טוב לעשות שיעורי בית ולהבין חברות בתחום הזה, מיזמים בתחום הזה, במה הם נתקלים לאורך השנים, מה הם הדברים שחשובים לדעת. עוד אפשר, sales cycle ארוך, אתה מנסה למכור פינטק לבנקים שנתיים פלוס, לא משנה כמה אתה טוב, כמה מוצר עובר. צריך לדעת את זה, צריך להכיר את מה זה למכור לבנקים, למי שזה רלוונטי. ועכשיו באמת בנימה של הכרת הסביבה, אתה רוצה לפעול, רציתי לשתף כמה אנקדוטות נבחרות לגבי כמה מדינות. אחד זה לגבי ארצות הברית. כמה מכם יצא לכם לעשות עסקים בצורה זו או אחרת עם ארצות הברית? מה היה הרושם שלכם מהאמריקאים? מאוד נחמדים, מאוד מחייכים, לא אומרים לך לא. מהאמריקאים לא אומרים לא, אמריקאים אין שום בעיה להגיד לך לא, מהניסיון שלי. כן. אוקיי, אז אני אספר לכם את הסיפור המקונן שלי שבו אני חושב שפיצחתי משהו לגבי האמריקאים. לפני, בזור שנת 2005, אני נסעתי לארצות הברית לעשות מסע ומתן עם חברת טלפונים גדולה. ובמקרה דרך אגב זה היה בחברת ריבנט שבה צמחו גם ליאור וגם יעל, ונסעתי עם יעל. ו...
ואז הלכנו בצהריים לאיזשהו בר סלטים. בגלל שזה היה מוקדם, היינו הראשונים בבר הסלטים הזה. וזה היה כזה, מכירים את השיטות האלה של בר סלטים, שיש כזה מלא מלא סוגים, ושמים לך מה שאתה רוצה. והיה שם שלושה אנשים. כל אחד היה אחראי על בערך מטר מהבר סלטים, ואז ברגע שעברת את הספייס שלו, הוא הושיט את הקערה לבן אדם אחריו, והבן אדם אחריו שם מהמגשונים שעמדו מולו. אז אני הלכתי שם, וזה היינו אני, יעל ואני היינו האנשים היחידים במקום הזה, כי הגענו מוקדם. ואמרתי לו, תרגל לי סלט, ואז כשהגעתי לשלישי, נזכרתי שאני בעצם רוצה גם משהו שהיה אצל השני, נקרא לזה זיתים. ואז אמרתי לשלישי, תושיט יד, בחיית דינק, רק באמריקאי, תשים לי קצת זיתים גם בסלט. הוא הסתכל עליי, כאילו נפלתי מהירח. עכשיו, זה מקום ריק, כאילו הבן אדם היחיד עוד במקום הייתה יעל, ויעל כבר פרה. היא הייתה ראשונה, ואני הייתי שני, והוא מסתכל עליו, אני... מה, כאילו, באותה מידה הצעתי לו, תן לי את האוטו שלך ותן לי לעשות סיבוב. כאילו, מה זאת אומרת? עכשיו, בנקודה, לא משנה המשך של הסיפור, כי הסתדרנו איך שהוא פשוט החזיר את הסלט לבן אדם שלפניו, נזף ביקשות, ואז הבן אדם שלפניו שם זיתים, ואז הוא החזיר את הסלט לבן אדם השלישי, ואז המשכתי לקופה. ואז ישבתי וחשבתי קצת על הסיפור הזה. עכשיו, מבחינת מה הצדדים חושבים אחד על השני? אני חשבתי שהוא אידיוט שתקוע בנהלים שלו, ושהוא לא מבין עד כמה קל אפשר לעשות משהו מותאם אישית ולעזור ללקוח. הוא חשב שאני בור ועם הארץ חסר נימוס שלא מבין איך המערכת עובדת ומסבך לו את החיים. שנינו צדקנו, דרך אגב, מהזווית שלנו. מה שמעניין היה שאחר כך הסתכלתי בארוחת צהריים והמקום התמלא. עכשיו, מתחת לעבודה במשרד יש לי בר סלטים די דומה. בארוחת צהריים הם משרתים בערכה גסה בין 50 ל-150 איש. ברגע שיש יותר ממספר דו ספרתי של אנשים, יש תור מעבר לפינה. זה המקום. הבר סלטים המצ'וקמה קרו בוושינגטון בארצות הברית, משרת בארוחת צהריים, כי הייתי כל כך, ראיתי את זה עובד, אז הייתי כל כך סקרן, שלחתי ושאלתי אותם, משרת 1,500 איש. 1,500 איש שעוברים שם, כולם יודעים, אתה מתחיל את התור שם, זה החמש דקות עד שאתה מגיע לפה, אתה עובר, זה כמו הסופ נאצי בסיינפר. זה עובד. זה עובד. עכשיו, אז ניסיתי לחשוב על זה. אז זהו, לא היה מסוע, זה עובד. האמריקאים הם האנשים שכמעט הכי מאמינים לכללים עלי אדמות, אפילו יותר מהגרמנים. הם מתמודדים כל היום עם מסה ועם מערכות גדולות. אצלם הם, יש סיבה, עכשיו, אתה בא בתור ישראלי, הכללים האלה נראים לך טיפשיים, כאילו, אחי, אתה לא יכול לשים לי זיתים, תגיד מה, אתה משחק איתי פרינציפים, אתה לא יכול להושיט יד. אבל אני מסתכל, אחר כך באתי לארץ, הסתכלתי איך זה עובד אצלנו בארץ. אצלנו בארץ, אתה מבקש, תשימי לי גם קצת חינה, אז היא מושיטה יד, מפריע לשניים שעומדים בזה שלהם, נכנסת להם באמצע, שמה את התחינה, סליחה, וכולם מחכים שעשר שניות עד שהיא עושה את זה, וככה זה נראה פס יצור. אז תבינו שלאמריקאים, הם, יש להם קצת תדמית של פוצים ושנתמדים לכללים, ולנו יש קצת תדמית של אנשים שלא יודעים לנהל ביזנס שקשור בסקיילינג אפ, וכולם קצת צודקים. אבל מצד שני, הפוציות שלהם וההיצמדות לכללים מאפשרת להם להגיע לסקיילינג אפ מטורף בכל התחומים, באופן שעובד, ולבנות עסקים שעובדים על פרופיט מרג'ינס אפסיים. והגישה שלנו מצוינת לעזור לנו לזהות קיצורי דרך ופיתוחים ולפתח טכנולוגיות, ובלי כבוד לנהלים ולטופ. עכשיו, כל אחת מהגישות כבודה במקומה מונח. צריך פשוט לזהות את זה שזה שם, ולדעת שכשאתה מדבר עם אמריקאים, למה הוא נצמד לכללים, כי הוא משרת 1,500 איש בארוחת צהריים, איפה שאתה בקושי משרת 50. אבל אתה עושה באמת כל סלט, מה שמישהו רוצה, אתה זורק לו פנימה. הפער הזה הוא פער אמיתי. האמריקאים, הדבר הכי נפוץ שאני שומע אחרי אקזיטים, זה שמי שקונה אומר, הטכנולוגיה שקנינו נפלאה, ביזנס אתם... גם אם היה לכם מחירות 3 מיליון דולר, איך שאתם מעלים את זה, אתם חובבנים. אתם מכינים סלטים בבר השכונתי. אתם לא יודעים איך מכינים סלטים. זה יפה שאתם בניתם את הטכנולוגיה, אבל סקיילינג אפ זה אישו. זה הפריים אוף מיינד שאתם צריכים לעבוד מול אמריקאים. שאלות, סיפורים, אנקדוטות? אני עובר הלאה לדגל הבא. תראה, יש המון, אני גרתי בארצות הברית, אני חזרתי, אני מת על הדרך הישראלית, אני אוהב את הדברים של הקיצורים, אבל אתה צריך להיות פתוח לרעיון שהפוץ האמריקאי המעצבן הזה, הוא פוץ אמריקאי מעצבן, כי הוא יודע לעשות דברים בקנה מידה גדול, פי אלף יותר טוב מאיתנו. ובהרצאה המקבילה לאמריקאים, אני הולך להגיד, אתם צריכים להבין שהישראלי הזה שנראה לכם לא מכבד כללים, פי אלף יותר טוב מכם ולמצוא פתרונות ולחשוב על הרגליים.
אתה יודע, עניין של פערים תרבותיים. התרגשות. אני חושב שאני לחצתי על החיבוי. הדגל השני, דגל סין. דגל סין, וסין זה סיפור אחר לגמרי. ושוב, אני נותן את זה ברמת האנקדוטות כחלק מהעקרת הסביבה שבה אתם פועלים. לנו היה לקוח שנעלם לו מפעל. באמת, נעלם מפעל. היה לו מפעל של 50 מיליון דולר והוא נעלם. עכשיו, אתם שואלים את עצמכם איך נעלם מפעל. גם אנחנו שאלנו את עצמנו. זה הולך ככה. יש לך טכנולוגיה, אתה הולך, אתה מקים איזשהו מפעל בשותפים, שותפים סינים, אתה טס לך לאיפשהו בסין, אין לך מושג איפה אתה הרי, אתה טס, נוסעים, אומרים פה מקימים מפעל, הולכים מקימים מפעל, שמים כסף, בונים, אתה מביא את הטכנולוגיה, השותף מביא את המפעל, יש מפעל עובד. מפעל עובד, מפעל מוכר, אתה בא, אתה מסתובב, מדבר עם המנכ״ל, מדבר עם העובדים, מסתכל על פס ייצור, אחרי זה לוקחים אותך לארוחת ערב, חוזר הביתה. חודש אחרי זה אתה מתקשר, לא עונים לטלפון. שולח אימייל, לא עונים לטלפון, נעלם. תקשר אלינו, מה קורה? אני גשש בלש, אני עורך דין, אני יודע איפה נעלם לך מפעל. בן אדם עולה למטוס. עולה למטוס, נוסע לסין. מגיע לשערי המפעל. המפעל שם. שלט אחר. שלט אחר. שומר בבודקה. דבר איתו, הוא לא מבין סינית. מה אתה עושה? התשובה היא לא הרבה דרך אגב. אתה יכול ללכת למצוא איזה שופט מקומי, ולשכנע אותו שחבר המפלגה שלו בעצם חייב לך חצי מהמפעל וכל מיני דברים כאלה, ואני יודע לכם איך זה הולך הסיפור הזה, אבל בגדול נעלם מפעל. עכשיו, אז מה שאני מספר, חס וחלילה אני לא מספר שהסינים רנאים, אי אפשר לעשות עבודה עם סין, למשרד שלי יש סניף בסין, אנחנו מייצגים את אליבאבא ואת הוואווי וכל מיני שמות מאוד רציניים מסין. זה נפלא לעשות עבודה עם סינים, וחלק מהאנשים הם הכי הרבה אינטגריטי חושים עסקיים נכונים וטובים שהכרתי הם היו סינים. אבל בסין יש בעיה. להשיג אכיפה של פסקי דין מערביים או זכויות מערביות בסין זה בעיה. אם אתה סומך על זה שהמפעל שלך לא ייעלם, אתם אנשים שנותנים אמון, שזה נפלא. אבל הדרך לעבוד עם סין באופן שלא לוקח סיכון האם השותף שלי הוא מישהו שיעלם לי או לא, ובניגוד לעולם המערבי שאפשר לעשות עם זה משהו, אתה עושה ביזנס עם מישהו בגרמניה, מחר הוא נעלם לך, יש מה לעשות עם זה. זה, נו, אז גם הישות היכונית נעלמת. לא, זה לא... אתם לא חושפים את אתם מחזיקים את הקלפים קרוב לחזה. אתם לא חושפים את הטכנולוגיה. אתם עובדים, הם יבינו. למרות שאתם אומרים להם שהם הביאו את הטכנולוגיה, והם אומרים לכם שהמפעל תמיד יהיה ביחד, אתם... אל תחשפו את ה-secret sauce, והם יבינו את זה שאתם, למה אתם לא עושים את זה, וכולם ימשיכו. זה חלק מהקטע הסיני הנפלא של לא לדבר על זה, ולא נעים להגיד לא. אז גם פטנטים לא כדאי לכתוב בסין. לא. לא רק שלא כדאי לך לכתוב בסין, אתה צריך לוודא שלשותף הסיני שלך אין גישה אליהם. להבדיל אלפי הבדלות מהמפעל שנעלם, יש לנו לקוח שכבר עובד וקיים, והוא... יש לו מפעלים בסין 20-30 שנה. ביום הראשון שהם עשו את השיתוף פעולה, הם התחייבו שהסיני ישים מלא מלא כסף ויביא עובדים ויבנה מפעל, הישראלים יביאו את הטכנולוגיה. ישראלים יביאו את הטכנולוגיה, רק הם אף פעם לא גילו לאף אחד שום דבר. הכל בהדרכות בישראל, העובדים הרלוונטיים לזה, המכונות מחוילות בישראל, זה כמו הסיקרט סוס של קוקה קולה. אף אחד בסין לא יודע איך עושים את זה. והסינים אומרים, אבל התחייבתם, מה הם עושים? ואנחנו כן, כן, אנחנו על זה. והם לא מבקשים יותר מדי, כי הם מבינים שאנחנו לא רוצים, כי זה חלק מהתרבות הסינית. ואנחנו לא רוצים, כי אנחנו יודעים שברגע שנעשה את זה, יש סיכוי שהמפעל ייעלם. כמובן, השותפים שלנו בחיים לא חושבים, והשותפים שלנו אנשים נפלאים, אבל קרו דברים מעולם. אתם גם צריכים להבין שבתרבות הסינית, לסינים המון פעמים לא נעים, יש פערים תרבותיים במסע ומתן בפרט מול סין, כי זה תרבות שונה לגמרי. אתם מכירים מושג שנקרא גואנג'ו, אני בטח מעוות אותו, שזה נקרא החברות ויחסי אינטגריטי עם האנשים שאתה עובד איתם, עם הספקים, עם הלקוחות, עם האנשים שאתה עובד איתם. זה, תחשבו על זה כעל סחבקיה ישראלית. אם הוא אחד משלנו, אנחנו נעשה איתו דיל באופן שגם הוא יזכה וגם אנחנו נזכה. אם הוא לא אחד משלנו, אם הוא חיצוני, אנחנו נעשה איתו מסע ומתן של ווין לוז. זה לא הקטע לסיני, זה הקטע הזה שיצרת תרבות עסקית. אני טסתי לפני שנתיים לאיזה משהו בסינגפור עם חבורה של סינים, היה לנו לסגור נקודה וחצי. נקודה וחצי, כאילו, זה אפילו לא לשיחת טלפון, זה וואטסאפ היה. הסינים לא זזים. חלוטין לא רציונלי, לא זזים.
עלינו כולנו על מטוס, הגענו לשם, הגענו לחדר ישיבות, 7 שעות, מוניות, עניינים, הגענו לחדר ישיבות כדי לחתוך 1.5 נקודות, לא מוכנים לדבר על זה. מדברים על דברים כללי באוויר. בערב הולכים, יושבים על ארוחת ערב, משתכרים כולם, הסינים הספציפיים האלה שתו כמויות סיטונאיות, למחרת עוד יום כזה. העברנו משהו כמו 3-4 ימים, ביום הרביעי צריכים ללכת הביתה. מה, סגרנו ב1.5 נקודות, גורניש מגורניש, הסינים סרבים לדבר עליה. בערב של היום הרביעי, על בירות, ניסינו איכשהו להגיד, ואז הם אמרו, אוקיי, עכשיו, יש בונג'ו, עכשיו אנחנו מרגישים שאנחנו כבר לא זרים ויש עם מי לדבר. ואז סגרנו ב50% משפט שלמה, שהיינו יכולים לעשות בשיחה של 30 שניות בטלפון לפני 5 ימים, ואלוהים יודע כמה אלפי קילומטר. אבל הם, גם הם אמרו לנו, כששברנו דיסטנס, לא הייתי משלנו, לא הרגשנו שיש לנו ריליישנשיפ. עד שאין לנו ריליישנשיפ, התשובה שלנו זה לא זזים מילימטר. כן, כן. יכול להיות, אם אתה לא מצליח לקשור את זה, אז דע לך שהם, שוב, יש להם תרבות, שתבין, זה קונספט שעוד מגיע מהכתבים של קונפוציוס, אבל הם בגדול אומרים לגבי אנשים שיש לך איתם במעגל של סחבקייה, הגוונג'י הסיני, צריך לשאוף לתרבות של win-win. אתה תרוויח, אני ארוויח, everybody wins. לכאלה שהם לא במעגל, זה כמו, זה שיהיו הד לגישה היהודית של עניי עירך קודמים. לא במעגל, צריך לדפוק אותם. כל הגורה שאתה משאיר על השולחן, בזבזת. והחוכמה זה לעבור מפה לפה, ולזכור בין לבין שהסינים, ושוב, זה בהכללה, מאוד מאוד מנומסים, ויש מקומות בעולם המערבי, דרך אמריקאים, הייתה אולי חוויה אחרת, אבל האמריקאים בדרך כלל מתקשרים באופן ברור יחסית. כשאמריקאי רוצה להגיד לך לא, הוא יגיד לך לא, או שהוא ישתמש בחלק מהמילות קוד שלו. יש לו את המילות קוד שלו, אבל אם אתה מכיר אותן, we need to think about it. לא. כן. הסינים, אין לו את המילות קוד שאם אתה מפצח. הסיני יגיד לך כן. הוא יצפה שתבין מהקונטקסט, מהעובדה שזה לא זז, אמרתי לך כן, אבל בעצם זה לא, ולא אני נעים להגיד לך, ואם תמשיך לדחוף, אז בסוף אני רק אבין שאתה לא מבין עניין. רק בתור אילוסטרציה, יש כנס שנתי בסין, שבו, לא זוכר איך קוראים לו, בשנזן, באזור פברואר, שבו נחתמים טרם שיטים בהשקעה. מספרי סך הכל הטרם שיטים שנחתמים שם הם יותר גדולים מהתוצר העולמי הגולמי. כן, אתה רוצה מיליארד, בטח, בוא, מיליארד דולר, טרם שיט, יש לי לקוחות, חוזרים, יש לי טרם שיט, 300 מיליון דולר פה, 200 מיליון דולר שם, וזה, אפס מהם יוצא לפועל. כי זה בשבילם דרך להתחיל יחסים. כמו שאתה יוצא לדייט, ואתה אומר, אני רוצה 15 ילדים. אתה לא באמת רוצה 15 ילדים, אבל זה דייט ראשון, ואתה אומר, אני רוצה 15 ילדים. כי נראה לך שהצד השני רוצה ילדים. לעשות סין. סיפרנו את כל הסיפורים שרציתי לספר. יפן, באנקדוטה קצרה, כי אני רואה שאנחנו קצת מתקדמים בזמן ואני רוצה להגיע לדברים אחרים, יפן, אחד המכשלות העיקריות שהיה צריך להתגבר עליהם עד השנים האחרונות, היה הקטע של הפייס, הקטע של הכבוד, הקטע של אנחנו כישראלים יצרנים של טכנולוגיות מנסים לפצח איך למכור ליפן, קשה למכור לאנשים, כשהפריים אוף מיינד שלהם הוא, אני צריך לקנות מבחוץ סימן שנכשלתי. אתה בא ל-CTO יפני ואתה אומר לו, אחי, יש לי פתרון נפלא בשבילך, 50-50 שהוא יגיד לך חרקירי בערב לפני שהוא דוחר אותך. זה תרבות שקצת השתנתה בכמה שנים האחרונות, אבל עדיין צריך להיות סופר סופר רגישים ולמצוא את הדרך לתת ליפנים לרדת מהעץ של הכבוד, ולא עשינו את זה בעצמנו אם אתה מציע להם טכנולוגיה חיצונית. ייי, מעולה. לא מעולה. מילה אחת אחרונה שגם על שווקים והקרת הסביבה, שגם ליאור הזכיר בכמה מילים קודם, יש כיום, אלה היו השווקים הגדולים המתעוררים, יש כיום עוד 3 שווקים בולטים שישראלים מגייסים בהם כסף. אני ראיתי עסקאות ב3 בשנת 2018, קנדה, סינגפור, אוסטרליה, בכולם יש תאבון רב לטכנולוגיות ישראליות, לא רק קנאביס, למרות שהרבה מזה זה קנאביס בקנדה ובאוסטרליה, בסינגפור זה גם לייף סיינסס, זה דברים אחרים. הבורסות המקומיות שם מאוד מאוד רעבות למנועי צמיחה ולטכנולוגיות. זה אומר שהם הורידו באופן די קיצוני את סף הכניסה לבורסה, וזה אומר שעם הליווי הנכון והאנשים הנכונים, זה אופציה שצריך לחשוב עליה. כי זה שלבים הרבה יותר מוקדמים ממה שאתם חושבים. זה לא לבנות חברה שיש לה הכנסות של מיליונים.
לבורסה, רק כדי לתת לכם דוגמה, לבורסה הקנדית, הדרישת סף, זה שגייסתם מיליון דולר. ואז אתם צריכים מישהו שיממן אתכם לתהליך שהוא בפני עצמו יקר, אבל בסופו יכולים לצאת הרבה מאוד מיליוני דולר. אז צריך לחשוב על ה-Emerging Markets ולקרוא על זה. חלופות. חבר'ה, יחסי משקיעים. אני יצא לי לעבוד בקריירה שלי עם מישהו שהיה עורך דין נפלח, בן אדם מאוד מאוד רע. ולמדתי ממנו המון, בעיקר מה לא לעשות. ואחד הדברים שהוא היה עושה, הוא היה מייצג אנשים ברכישת חברות, וכשהוא היה רוכש חברה הוא היה חותם ונועל ועושה את כל ההסכמים, ואז כחלק מההסכמים אתה כמובן עושה איזושהי תקופה שנקראת נו שופ או אקסקלוסיביות, שזה אומר מונוגמיה, אתה מדבר רק איתי, אתה לא מדבר עם אף אחד אחר. והוא היה בונה את זה ככה שלחברות ייגמר הכסף מיד אחרי, אם אפשר קצת לפני, או מיד אחרי שנגמר התקופה שהם נעולים אליו. ואז שבוע לפני הסוף הוא היה אומר, הלאה, אתה שווה פחות מה שחשבתי. זה, כמה הצעתי לך 100 מיליון? נותן לך 50. ואז זה שם את הטארגט במערבולת מטורפת, כי זה פתאום הופך להיות או שאתה סוגר את החברה, או שאתה רץ מאחורי השעון, מסביב לשעון, לנסוע מישהו שיחזיק אותך באוויר. זה כבר קטעים סטייל מיליארדים, לא סוץ. שמה, ומה למדתי מזה? ועכשיו, תקשיבו, זה היה עובד לו יופי. כמות האנשים ששונאים אותו, שמכרו חברות ששונאים את הבן אדם הזה, בריאות. הלקוחות שלו היו מבסוטים, מצד השני קצת פחות. איך נמנעים מזה? חלופות. שוב, חוזר לעולם הדייטים. אם יש לך חלופה, אתה יכול להיות לעמוד איתן ולעשות מסע ומתן כמו שצריך. אם אין לך חלופה, או בלוף מספיק טוב שאי אפשר לזהות שזה בלוף, אתה בידיים ובאינטגריטי של הבן אדם שעומד מולך מהצד השני. וחבר'ה, יש המון שהם אחלה ובאחלה אינטגריטי, ויש המון שהם פיראטים, ושאתה לא רוצה להגיע למצב שאתה בידיים רק שלו. אז כשאתם מדברים עם משקיעים, ואתם מסכימים לאיזושהי תקופה לנעול את עצמכם רק למול המשקיע הנוכחי, וכל משקיע בר דעת יבקש את זה מכם לפני שהוא ישקיע את הזמן לבדוק אתכם כמו שצריך ולהתחייב, תוודאו ש-the math works ושהדברים מסתדרים למקרה שהבן אדם שמולכם הוא מישהו שירצה לעשות לכם קווץ' בשנייה האחרונה. תהיו מוכנים נפשית לזה. זה טיפ אחד מצד אחד. כולם הבינו מה אני מנסה להגיד ומה הקווץ'? זה אומר לעצור את העסקה. לא לעצור עסקה, לא עוצרים שום דבר. זה אומר שאתה נכנס לעסקה בעיניים פתוחות ואתה, יש לך חלופות. אתה יודע שאם הוא עושה לך טריק כזה ביום האחרון, אתה ביום הראשון יודע מאיפה אתה משיג את הכסף ולמי הנאמבר 2 שאתה הולך אליו. עכשיו שוב, אני ממליץ לכם, בעולם האמיתי לא קל למצוא את זה, בעולם האמיתי it is what it is לפעמים. כשזה it is what it is, אז א' תבלפו, אף פעם לא מזיק. למרות שמשקיעים רגילים שחברות מבלפות ומספרות, אני מדבר עם עשרות משקיעים, אני, ביל גייטס דופק לי בדלת כל 11 בלילה, הוא מתחנן כל יום שאני אתן את הכסף שלו וזה. אבל תיקחו בחשבון שזה שוק מסחרי. אם לא יהיה לכם חלופות, יש סיכוי שמישהו יאנוס אתכם בתנאים. עכשיו, מצד שני, אני חייב להגיד גם את המילה מנגד. זה יחסי משקיעים, זה באיזשהו מקום גם כן כמו דייטים. אני לא מכיר הרבה דייטים שהולכים טוב אם אתה אומר, רק שתדעי שיש לי חלופות. רק שתדעי, אלף כמוך. זה לא נראה לי מתכון לדייט מוצלח. אז אתם צריכים ללכת על איזשהו קו, שדרך אגב, מניסיוני, אני חושב שבנות המין היפה הולכות עליו הרבה יותר טוב מגברים. של מצד אחד אני נותנת לך סיכוי, because you might be the one, מצד שני, אלף כמוך רודפים אחריי, יש לך מזל שאני מסתכל עליך. אתם צריכים למצוא איפשהו את האיזון בין שניהם. יש? אני יכול לעבור? עוד פעם המסך, זה אני, סליחה. הדלקתי? כן. אוקיי, עוד מילה, Buzzwords. כן, כולם מכירים את הבאזוורדס? כולם מכירים את הבאזוורדס העדכניים? מעולה, חיכיתי שמישהו יגיד את זה, זה היה הרמה להנחתה. האובזרבציה שלי כרגע זה שהבלוקצ'יין היום זה לא רחוק ממה שקרה למושג .com בשנת 2001. בשנת 2000, כל מה שרצית לעשות שהיית מדביק עליו את התווית של .com, אנשים היו זורקים עליו כסף. אני יודע כי הייתי שם, זה לא סיפור באמת. אחת החברות הכי מעניינות שיצא לי להתעכל בהם הייתה חברה שהמודל העסקי שלה היה
אתה תמצא משהו שאתה רוצה לקנות באינטרנט, תבוא אלינו, אנחנו נשיג לך את זה בפחות. אם אנחנו לא נצליח להשיג את זה בפחות, אנחנו נקנה את זה ונמכור לך בדולר פחות. ואז כששאלו אותם מה, מה, מה ההיגיון העסקי במיזם הזה, הם אמרו על הפרסום, אחי, על הפרסום, כולם יבואו אלינו, ואז נשחט את המפרסמים. זה לא עובד. הם ידעו כל זה דוט קום, גייסו 20 מיליון דולר, עדיין, זה לא עובד. מה שקרה אחרי שבועת הדוט קום התפוצצה, הייתה שזה היה לבאזוורד אפקט בדיוק הפוך, אפקט מצנן. אחרי שהבועת הדוט קום התפוצצה, אם היית עם השם דוט קום, גם אם היית גוגל, חברה לגיטימית שיש לה קיום לגיטימי, לא איזה צ'וקומוקו שהדביק דוט קום, היית צריך להסיר את הדוט קום, כי אנשים לא רצו לדבר איתך. עברו לדוט נט, ואחרי זה היה זה, ואז אינטרנט ווב 2.0, אז מה, מה, מה המסר שאני רוצה לספר מהסיפור הזה? מה? דוט קום? דוט קום זה חסר משמעות היום. זה כאילו חסר כל משמעות ל-either way, לא לטוב, לא לרע, זה סתם מושג ארכאי. מה שמעניין להגיד לגבי הבאזוורד זה ככה, יש אפקטיביות לבאזוורד, חשוב לזרוק אותם במקום הנכון ובזמן הנכון, כלאחר יד, ותראו את המערכון של שפיגלר הקריש, זה מעולה. בקטע הזה תחליף פשוט המערכון שלו בן עשור, אז הבאזוורד שלו זה לדעתי Web 4.0 או משהו כזה, רואים כמה זה ישן המערכון לפי הבאזוורד. אבל אתם צריכים להיות סופר מעודכנים, כי באזוורד זה חרב פייפיות, באזוורד התוקף שלהם פג תוך בערך חודשיים שלושה. ואחרי חודשיים, שלושה, אם אתה אוכל Buzzwords מקולקל, אתה עושה בדיוק את האפקט ההפוך. אנשים מאיפה שקודם היו פותחים אוזניים, אומרים, לא, אני לא בעולם הזה של ביטקוין ו-ICO וזה, זה כבר זה. אני רוצה להגיד לך, אצלנו במשרד, אנחנו היינו אחד הראשונים שעלו על הדבר הזה. עשינו עם מעורבים, עשינו את ההנפקה הראשונה אי פעם של בלוקצ'יין, של בנקור, של 400 מיליון דולר. זה עבד נפלא, הקמנו על זה מחלקה, זה היה המחלקה הכי עסוקה והכי רווחית במשך שנה וחצי. אחרי שנה וחצי, יותר מזה, עכשיו אנחנו צריכים להגיד, עכשיו צובעים על דלתותינו לקוחות שהם סטארט-אפים שרוצים לעשות ICOs, ואתה יודע איך אתה יודע מה החשיבה של נותן שירותים על תחום מסוים? עד כמה הוא מוכן לקחת את זה בלי כסף על הסיכון בעתיד? אז כרגע אנחנו לא לוקחים ICOs בלי כסף. אנחנו כן לוקחים סטארט-אפים רגילים בקטע של בוא, תזרום איתנו, ואם תצליח אז תשלם וכאלה, שזה הדיל הרגיל שאנחנו נותנים לסטארט-אפים, כי אנחנו רוצים לעודד ואנחנו לא מצפים שישלמו לעורכי דין, ואנחנו מעדיפים שיהיה להם ליווי טוב מההתחלה. כיום ל-ICOs אנחנו לא לוקחים סיכון, כי בריאתנו הבאזוורד ירד. אנחנו לא מאמינים שהתעשייה ירדה, רק אנחנו לא רוצים לאמר, כי יש כל כך הרבה כאלה שעכשיו מצמידים את הבאזוורד הזה, ואז זה אפקט מצנן על המשקיעים. עדיין יש תעשייה, עדיין יש לקוחות, עדיין יש הכל. הבאזוורד עצמו, לדעתי, היום עושה יותר רע מטוב. ספציפית, בלוקצ'יין. לקחת חברה טכנולוגית וללביש עליה היום בלוקצ'יין, מוריד את הסיכויים שלה, אלא אם כן זה חברת בלוקצ'יין טהורה. היום זה AI, וזה קצת ביג דאטה, ו-IoT נשאר באופנה, וכל אחד בתחום שלו יש לו את הבאזוורד שלו. המסר היחיד שלי אליכם זה, תוודאו שהן מעודכנות, אחרת אתם עושים בדיוק את ההפך. וזה מתעדכן ברמה של חודש-חודשיים. בסדר? וחוץ מזה, אם תעשו אפליקציה שעושה AI לביג דאטה ועם בלוקצ'יין, זה יהיה נפלא. אוקיי. אנחנו מתקרבים לסוף, אני גם רואה שהזמן עובר, אני מקווה שאף אחד עוד לא נרדם באמת. זה אחד הסיפורים הכי משעשעים שאני חייב לספר לכם, שעושה אילוסטרציה לקטעים של להבדלים של אמריקאים וישראלים. יש לי קולגה שהוא עורך דין בארצות הברית, שהיה באבונו, בן אדם יותר מבוגר ממני, שבתפקידו הקודם הוא היה ראש סיפיוס. אתם יודעים מה זה סיפיוס? C-F-I-U-S. סיפיוס זה איזשהו ארגון בארצות הברית שהאמריקאים הקימו, שהתפקיד שלו זה לוודא ששום דבר בעל חשיבות ביטחונית או אסטרטגית כלשהי לארצות הברית לא עובר לידיים זרות שהן לא אמריקאיות. בעיקר כתוצאה מגל קניות של ערב הסעודית וסין במהלך שנות ה-2010 וצפונה. גלי קניות מאוד משמעותיים שקנו מלא מלא דברים. אז האמריקאים הקימו איזשהו גוף שנקרא סיפיוס, שזה ועדה. שהוועדה שלה, תפקיד שלה זה לתת הכשר או לסרב לבקשות רכישה של דברים בארצות הברית שעשויה להיות להם חשיבות ביטחונית. עכשיו ברור שאם אתה רוצה עכשיו לקנות F-35 אתה הולך לסיפיוס, אבל גם אם אתה רוצה לקנות פיצוצייה שמוכרת בצהריים מול הכניסה של הפנטגון, אתה גם צריך אישור סיפיוס ואתה לא תקבל. זה סיפיוס.
הסיפור שאני רוצה לספר לכם זה סיפור ככה. יש חברה בארץ, חברת תוכנה גדולה, לא ננקוב בשמות. החברה הזאת רצתה לקנות איזו חברה אמריקאית שמתעסקת בענייני הצפנה. הצפנה זה סיפיוס פר אקסלנס, אין פה שאלות. אנחנו לסיפיוס אמרו, אנחנו ישראלים, אנחנו רוצים לקנות חברת הצפנה אמריקאית שעובד גם עם NSA וכל מיני דברים מגניבים כאלה. אמריקאים חשבו, סיפיוס יכולים להגיד לך כן, יכולים להגיד לך לא, או יכולים להגיד לך כן בתנאים. הם אמרו כן בתנאים. אחד התנאים המקובלים שסיפיוס אומרים זה, אני מוכן שתקנה, אבל אסור לך, אתה לא שותף סוד, אסור לך להיכנס פנימה למה שקנית ולראות את הטכנולוגיה ולעשות אינטגרציה לטכנולוגיה. אתה רוצה לקנות את זה ולהפעיל את זה בתור בעל מניות מלמעלה, סבבה, אתה אסור לך להגיע, להיכנס פנימה. הישראלים ישבו, חשבו, אמרו, סבבה, אין בעיה. חתמו, קנו, הכל טוב. אחרי זה אמרו, טוב, אי אפשר לנהל עסק כך. הלכו, דיברו עם אחרים, עם ישראלים אחרים. הישראלים אחרים אמרו, תקשיב, העובדים מודיעים לך לפני שמגיעה ביקורת, הכל בסדר. הישראלים שלי, לא, שלנו, מהסיפור שלנו, זה לא, אני לא עורך דין שלהם, אני, זה לא קשור לסיפור הזה, היו קצת יותר מסודרים, אמרו, לא, אנחנו לא נהיה קאובויים, אנחנו נעשה משהו אחר. אנחנו נכתוב מכתב לסיפיוס. עכשיו, סיפיוס זה ועדה שפונים אליה, אין לה מנגנון פניות ציבור. אין לה נכתוב מכתב לסיפיוס. אתה פונה אליה עם בקשה, זה העסקה, תאשר לי, כן, כן, לא, לא, אין טיפול המשך. אין אנשים, אין איזושהי פקיד שמקבל מכתבים ומביא למישהו. ביודעם את זה, הישראלים אמרו, פנטסטי. אנחנו נכתוב מכתב לסיפיוס ונגיד, אנחנו מבינים שההגבלות שלכם זה רק בין שני לחמישי, בין ארבע לשש. או משהו קצת יותר יצירתי מזה, אבל בגדול משהו שאומר, אנחנו מבינים מה שאמרתם לנו, אבל אנחנו הולכים לעשות הפוך. אבל אם יש לכם בעיה, רק תגידו, טוב? ושלחו את זה בדואר רשום. וחיכו איזה שבוע, שבועיים, ואז... תפדל! זה החזיק מעמד בערך 3.5 שנים. ואז אחרי 3.5 שנים הייתה איזה ביקורת, באו האמריקאים, אמרו, בדה? כאילו, אני אסכם לכם את הטיעון המלומד שקיבלנו על שני עמודים באנגלית, משפטית. דה? והתשובה לזה הייתה, אבל שלחנו לכם מכתב, הנה עותק, עם הדואר רשום, נמסר אליכם וזה. וסיפיוס אמרו, אבל אין דברים כאלה, אין תור למכתבים ואיש שמטפל, אין, אמרה, לא ידענו, סליחה, אנחנו פה ישראלים. טוב, ולא קרה להם כלום, לא עשו להם שום דבר, לא היה מה לעשות לישראלים. ועד פה זה סיפור נחמד. חצי שנה אחרי זה, אותה חברה ישראלית רצתה לקנות חברה אחרת באמריקה. הגישה בקשה לסיפיוס, תוך 32 דקות קיבלה תשובה שלילית. לא תנאים, שלילית, 32 דקות. זה מה שנקרא throwing the book at you. ואחרי זה הם היו צריכים לעשות סולחות במשך 3 שנים, ולחכות שיתחלפו כל בעלי התפקיד בסיפיוס, לפני שנפתחה להם הדלת שוב. אז המסר מהסיפור הזה הוא don't be cute. גם אם אתם יכולים להתחכם, זה עולם מה זה קטן בסטארט-אפים וגיוסים. אם אתם עושים איזשהו שטיק הלך למישהו כזה, זה יעבור הלאה. אתם שחקנים סדרתיים כולכם. לא משנה אם תעשו את זה פעם מהצד של האנג'לים או מהצד של המשקיעים. השם שלכם הוא אחד הדברים הכי הכי חשובים לכם. באמת, אל תתחכמו. תהיו מנשלך בקטעים האלה. וזה בתור מישהו שרואה אין ספור התחכמויות על בסיס יומי. זה לא הולך בישראל. זה, תשמע, יש להיות פרייר ויש להתחכם. יש, אתה צריך לנהל עסקי, אבל אתה צריך איזושהי מידה של אינטגריטי. אני מסכים, אני גם דיברתי על זה, למה, איפה אנחנו, למה את ארצות הברית. ועדיין, במישורים מסוימים שבין יחסים, לקוחות, ובמיוחד משקיעים, אינטגריטי לוקח. מה עוד כך, אתה יודע, כמו שצ'רצ'יל אמר, you can fool some of the people some of the time. זה שוק קטן. משקיעים מדברים אחד עם השני, וכולם מדברים אחד עם השני. לא היה חוזה, היה הנחיה, והיה הפרה של אותה הנחיה, אבל הצד שלי טען שהוא עשה את זה אחרי הודעה מראש, וטעמים סבירים, והצד השני לא הקים. הוא ניסה להיות, להתחכם, הוא אפילו עשה את זה מספיק טוב כדי להצליח במקרה של פניו, והוא שרף את עצמו הלאה. את המתחרה שלו. סליחה? שרף את עצמו. את עצמו. לא, אותה חברה. זה לא המתחרה, זה היה צדק, לא צדק פואטי לכולם, זה אותה חברה, אותם אנשים באו חצי שנה אחרי, אמרו, יש עוד חברה שאנחנו רוצים לקנות, וזה היה מצחיק, הם הגישו את הבקשה ב-5 אחרי הצהריים, ב-5:32 הם קיבלו תשובה שאומרת, לא. בלי פירוט, בלי, וזה תהליך שיש בו מיירות, וזה, זה, זה, לא. זה כאילו, somebody clearly is trying to send you a message. אוקיי.
ובזה אני חושב שאני ממש מגיע לסוף, כי דיברנו גם על ה-Service Providers קודם, ואיך עובדים עורכי דין וכאלה. תראו, נורא נורא חשוב לנסות למצוא איזשהו קו בין איפה אתם סומכים על נותני השירותים שלכם ושמים את עצמכם בידיים שלהם, ואיפה אתם עושים דברים בעצמכם. אם לקחתם עורך דין שיעשה לכם משהו, מצד אחד, כן, תיכנסו לאינטרנט, תקראו על מה הוא מדבר, תקראו על מה הוא עושה, תקראו את כל הדברים שיש בתחום, ומצד שני, יש מקומות שבהם צריך לתת לבן אדם שמחזיק את האזמל לעשות את הניתוח, כי זה שקראתם באינטרנט איך עושים את זה, זה לא מספיק ידע להחזיק את האזמל בעצמכם. החוכמה, כמו בכל דבר, זה להבדיל מה זה מה. צריך לבחור נותני שירותים שאתם מרגישים איתם בנוח, שיש איתם כימיה אישית. אני לא מדבר רק על עורכי דין, אני מדבר על עורכי דין, אני מדבר על רואי חשבון, אני מדבר על בנקאי השקעות בהמשך או מה שזה לא יהיה. אתם צריכים כימיה אישית, אתם הולכים לבלות איתם הרבה זמן, אתם צריכים לא מישהו שבא לך לעשות מקלחת כל פעם שאתה מדבר איתו. אתם צריכים מישהו שבא לכם בכיף לדבר איתו. אחד הלקוחות שלי אמר לי, פעם, אתה יודע איך אני בוחר עורכי דין? אם אני יום שישי בבוקר מרים לו טלפון, וזה בא לי בטוב לדבר איתו, להתייעץ, ובית, הוא עונה לי ובא לא בטוב לדבר איתי, זה מבחינתי הסימן. זה מה שאני צריך. אני צריך מישהו שאני יכול להתקשקש איתו בשישי בבוקר. כל אחד והדברים שלו זה אתם לעצמכם, אבל תבחרו את השותפים הנכונים, תאמינו בהם ותבנו איתם מערכת יחסים. זה קטע מאוד מאוד ציני, אבל זה אשכרה עובד. שותפים, שותפים. עורכי דין זה דוגמה אומללה. ומצד שני, חבר'ה, תחנכו את עצמכם. היום כל המשאבים נמצאים באינטרנט. אל תכבדו לרגע אחד, זה לא איזושהי הילה של מסתורין, של ענן שם, של עורך דין כתב חוזה. אתם יכולים להפעיל את גוגל טרנסלייט, אתם יכולים להיכנס באינטרנט, אתם יכולים להיכנס לבלוגים הרלוונטיים, יש ספרות, יש בכל הרמות האפשריות, אין שום תירוץ לזה שאתם שמים את עצמכם בידיים של נותן שירותים בלנקו. אלא אם כן הוא קרוב משפחה דרגה ראשונה, וגם אז. אין, אתם צריכים לבדוק, אתם צריכים להבין על מה הוא מדבר, אתם צריכים לראות שמה שהוא אומר עושה שכל ולבדוק. אני הולך לרופא, אני לא עושה second guessing לרופא. אם אני צריך, אני הולך מביא second opinion, ובערב אני קורא באינטרנט להבין שמה שהוא אומר עושה לי שכל, ואם יש לי שאלות אני שואל. זה אינטראקציה. אבל שוב, אתם חייבים מצד אחד לבחור שותפים נכונים ולסמוך עליהם, מצד שני, יש דברים מדהימים ביוטיוב. כמות הדברים שאפשר ללמוד ביוטיוב ובקורה ובכל שאר הדברים, אנחנו, חבל לנו לא לנצל את זה. וגם שתבינו שאנשי מקצוע, בוא נניח שאני הייתי איש מקצוע רציני, אנשי מקצוע רציניים לא עושים את פרנסתם מלעזור לכם מדברים שאתם יכולים לעשות ביוטיוב, מללמוד בקורק וביוטיוב. אני לא מתכנן ומתפרנס מלעזור לכם עם הסכמי יזמים ולהקים חברות. אני מתפרנס מלהקים חברות, מלמכור חברות של מיליוני דולרים ולעשות חוזים גדולים. חלק מהתהליך זה להצמיח, אבל זה חלק שהוא רע הכרחי שלא אמור להיות משהו שהוא התעסקות גדולה. כמה שאתם תלמדו יותר על הדברים האלה ותעשו את זה, גם בשאלות בראיית חשבון, גם בשאלות בעריכת דין. לא לפחד, לנתק את הפוביה, להיכנס לאינטרנט, לעשות שאילתה, אני מבטיח לכם שתוך 10 דקות אתם מבינים את זה. אולי לא לרמת העומק של להחזיק לזמל בניתוח תוספתן, אבל אתם תבינו בדיוק את כל הדברים מסביב ומה יכול להתקלקל ואיך זה נראה. וזה לא תשנו בלילה. Do it yourself. כן? אוקיי. וזה השקופית האחרונה. שזה, שוב, זה, כל אחד מכם הולכת להיות העדפה משל עצמו, אבל אני הולך לנסות לתת איזושהי המלצה. חבר'ה, חוזים נורא נורא עוזרים, אבל חוזים זה רק נייר כתוב. אני מחזיר אתכם לחוזה שהיה מולהם בסין שנעלם למפעל. היה להם יופי של חוזה. זה רק נייר כתוב. מצד שני, יש לי סיפור על איזה בחור שניגש למכרזים בסינגפור במיליוני דולרים. הוא ניגש למכרז, והלקוח שלי ניגש למכרז. הלקוח שלי הפעיל את המחלקה, הלקוח שלי שזה תאגיד גדול בישראל, הפעיל את המחלקה המשפטית, לקח את מסמכי המפרז, היה שם איזה חוזה לדוגמה, ונתן הערות על החוזה. הצד השני הסתכל, והסתכל, אמר, אוקיי, כמה אתם משלמים? וחתם. מי מהם אתם חושבים קיבל את המכרז? עכשיו, האם היה שם משהו בהערות לחוזה שהיה מספיק מהותי לאבד את המכרז הזה? זו שאלה שעליה התאגיד הזה עושה וחק כמעט היום. וזה לא הג'וב שלי בתור עורך דין לענות על השאלה הזאת, אני יכול להגיד לך מה הסיכונים בחוזה, אתה צריך להכנית. ויצא לי לדבר עם הצד הפרטי שפשוט חתם וקיבל את זה, ויצא לי לדבר איתו אחרי, לא קרה שום דבר, היה בדיוק כמו שזה, הוא לא הוציא אגורה אחת או לא עורך דין, והכל יסדר פרפקט. עכשיו,
אני בתור עורך דין יזרקו אותי מלשכת עורכי הדין, אם זה מה שאני מליץ לכם לעשות, שלא לדבר על השותפים שלי במשרד. כבר שמעתי פה בדיחות על עורכי דין וזה, ואני אספר לכם אחת משלי עוד שנייה. אבל כן, חבר'ה, משפטיזציה יתרה זה מכה. קראתי איפשהו איזשהו מחקר שכל עורך דין בארצות הברית עולה לכלכלת ארצות הברית $1,000,000 בשנה בנזק שהוא עושה. ויש שפע, כן, כי מסע ומתן על חוזה ומעכב דברים ועסקות מתפוצצות ומה שאתם לא רוצים. חבר'ה, חוזים זה דבר טוב ויפה, ולתעד דברים עד הסוף זה דבר טוב ויפה, אבל בתור בן אדם שעושה את זה כבר 20 שנה, יותר חשוב הביזנס, יותר חשוב שתבינו איפה אתם עומדים. ובזה אני אסיים באנקדוטה האחרונה. אני כשעבדתי עם יעל, עבדנו ביחד בחברת טריבנט, אחת הלקוחות הגדולים הייתה קומברס, זיכרונה לברכה. ואז היה לנו איזשהו הסכם עם קומברס, ויעל בגדול שלחה אותי ללכת לריב איתם. זה הג'וב שלך, תפוצץ את זה פה. ואני הלכתי, והייתי גם צעיר ומלא מרץ, לא כמו היום שאני זקן ולא מלא מרץ. הלכתי ופוצצתי את זה כמו גדול, והיה שם צעקות וזה, ולא חותמים. כי הלקוח שלח אותי. זה היה באזור 2006. אחר כך חזרתי לארצות הברית. כשחזרתי לארצות הברית, קומברס פנו אליי ואמרו לי, אנחנו רוצים שתייצג אותנו. ואז באתי לשם, והיה שם סדרה של רעיונות, ורק ברעיון, ועברתי את איכשהו את כולם, ואז התחלתי לעבוד איתם, ורק אחרי שהתחלתי לעבוד איתם, יצא לי להתקל בבן אדם שאיתו פוצצתי את הדברים אז. והוא אמר לי, דרך אגב, אם הייתי יודע בחיים לא היית עובד בשבילנו. זה סתם בתור אנקדוטה, אבל בקשר לחוזה ולהסכם, הרעיון עבודה איתם היה ככה, נכנסו כל האורחי דין של קומברס לחדר ומחלקת הביזנס דבלופמנט שלהם, והם היו אז מוכרים מאוד מאוד אגרסיביים, מוצרים, ואז הם אמרו ככה, תקשיב, מה שהולך לקרות אצלנו זה ככה, מתקשר אליך בן אדם, מראה לך חוזה, אומר לך, יש לך 5 דקות לתת לי רק את הדברים הכי קריטיים שאני צריך לשנות, כי אני עושה את המחירה הזאת. יש לך 5 דקות, מה אתה מסתכל בחוזה הזה? ואז אני יכול להגיד לכם מה עניתי אז ברעיון, וגם מה לאורך השנים השתדלתי לזקק. יש לכם 5 דקות, מה אתם מסתכלים בחוזה? ובבקשה, אל תתגעו אותי על רשלנות מקצועית, כי יש עוד מלא דברים שצריך לקרוא בחוזה, ולקרוא עד הסוף, וההתחלה. אבל אם השטן עומד מלחם ואומר, יש לך 5 דקות, על מה אתם מסתכלים? אקזיט סטרטג'י. לא רלוונטי. חבל. אקזיט סטרטג'י. איך אתה בורח מההסכם הזה? איך אתה מתגרש מההסכם המולל הזה? כי הכל משתנה אם אתה יכול לסיים אותו מחר. או עוד שנה, או עוד 30 שנה. זה אחד מהם. מה עוד? מה אתה מסתכל בחוזה? לא אקזיט של החברה, אלא טרמיניישן, אני מתכוון. אבל אקזיט סטרטג'י בתור מושג לפושעים. אתה נכנס למקום, אתה נכנס לבנק, תדע איך אתה בורח ממנו. אתה נכנס לחוזה, תדע איך אתה יוצא ממנו. זה אחד. מה שתיים? מה הדבר השני שאתה מסתכל בחוזה? Anyone, any takers. מה אני מחויב לעשות? לא מעניין. אתה יודע, זה מהותי, זה, אבל אתה יודע, זה לא זה. יש לך 5 דקות, הזמן עובר. לא מעניין. כן. מה האחריות שלך? ב-worst case scenario, כמה לוקחים לך? מה אתה יכול להפסיד פה? האם אתה שם את כל החברה או את הבית ואת המשכנתא על שולחן הרולטה? גם זה, אם אין פה הרבה סיכון, זה בבת אחת משפיע לך על מלא דברים. והדבר השלישי המומלץ, לכם כסטארט-אפיסטים טכנולוגיים, רמז. בעלות של ה-IP, שזה לכם הכי רלוונטי בעולם. אז אם מישהו אי פעם שם לכם אקדח לרקה ואומר לכם, יש לך דקה להסתכל על החוזה הזה, קודם כל תגיד, אני בחיים לא מסכים, תתקשרו אליי ותתנו לי זמן להסתכל. אבל בהנחה שזה באמת המקרה, זה לטעמי 3 החשודים המיידיים. שוב, בעולם האמיתי, אף אחד לא ישים לכם אקדח לרקה, ותמיד יש זמן, וצריך לעשות זה מסודר, ואני לא מטיף לכם לעשות דברים חפיף. אבל בראש שלכם, כדי למקד אתכם כיזמים בכל הסכם שאתם נכנסים, לטעמי, זה 3 שאלות שחשוב שתענו עליהן מבחינה משפטית. כי אנשי עסקים יש מלא דברים אחרים. למה אני מתחייב, כמה אני מקבל, כמה כסף, מה התנאים, מלא דברים. אותי זה לא מעניין. זה, אני יוצא מנקודת הנחה שאתם יודעים לעשות את הדיל שלכם. אבל כשאתה נכנס, כשאני מגיע משקיע, הוא רוצה שה-IP יעבור לחברה ולא על שמך. אני יוצא מנקודת הנחה שאתה פועל כבר כחברה שהעברת את כל ה-IP לחברה. בערבון מובל וגם החברה, אבל דרך אגב, הסיבה שאני לא מוטרד מזה זה כי המשקיע הראשון שיגיע יעשה לך את העבודה הזאת, כי הוא לא יביא לך גרוש בלי שלא תשלים את זה. אפשר להכניס תנאי שאם אני יוצא מהחברה, אתה IP הולך איתי? לא, אם אתה רוצה לגייס כסף. לא, אתה אומר, what if, האקזיט בספק. לא, אני מתכוון להסכמים מסחריים כמו למשל הסכם עם ספק, או הסכם עם לקוח, או... אני לא מדבר פחות...
לא תמיד, נורא תלוי, יש כאלה לקוחות שכן מבקשים. אני ספציפית עכשיו, אתה צודק, בקטע הזה אני מנסה לחדד, אני פחות מדבר על הסכמים משקיעים. כי בהסכמים משקיעים הדיל הזה הוא די סטנדרטי, הוא נותן לך כסף, ואם מסתבר שדברים לא נכונים, אז הוא מקסימום ייקח את הכסף חזרה. זה בדרך כלל הדיל. אני דיברתי עכשיו על יותר על הסכמים מסחריים ועל כל שאר ההסכמים שאתם יכולים להתקל בהם בחיי העסק שלכם כיזמים. דע איך אתה יוצא מההסכם האומלל הזה, דע למה אתה חשוף, ושמור על הנכסים העיקריים שלך. כל השאר, יכול להיות שיש טעות, אפשר לחיות את זה. בדרך כלל. התחייבת ליותר, הרווחת פחות, סופגים. חבר'ה, זה כל מה שהיה לי לספר לכם היום. אני מקווה שלא סבלתם יותר מדי, ואני מקווה שאיכשהו קצת העליתי חיוך על שפתיכם, ותודה רבה.